שלם לאן הנשמות האלה הולכות, כן. ואז הם מתחילים לחפש אותו, ויש מבחנים, אף אחד לא עובר אותם. הדלאי למה הנוכחי, עד שהם מצאו אותו, ואין דלאי למה שנבחר, שלא עבר את כל המבחנים האלה, בלי הוא סתם עם משפחות, זה לא באים עם משפחות כהונה. מחפשים ילד מיוחד, בכל הכפרים וזה, והוא צריך לעבור את המבחנים, שהוא מכיר איך לסדר בסדר מסוים. הוא מכיר את הדברים, הוא עונה על המבחנים, ואז הוא נבחר להיות הדלאי למה הבא. מה אנחנו יודעים? מה זה? זה נכון? זה לא נכון? לא יודע. למה זה כל כך חלש? זה שיר חלש. אחרי זה היינו צריכים ללכת לרקוד לפעמים. אמא שלך, אתה שומעת את זה, אתה מתפוצצת. הולכת לאיזה מקום שיש בו אחלה מוזיקה. הלוואי. כמו שהיא השתגעה ואמרה, ואז הוא אמר, זוכרת את היום הזה בפסטיבל עכו שאת אומרת לי, ואז אני אומר לך, בוא נאכל פיצה, את הפיצה הגועל נפש הזאתי, ואז אני לא מוצא את האוטו. זוכרת את זה? ואני אומר, בוא נקרב את האוטו, ואני אלך עוד פעם קילומטר, ואני לא מוצא אותו, ואני חוטף חורפה. לא הייתי מסתו, לא הייתי כלום, לא מצאתי את האוטו, עד שבסוף מצאנו אותו, וזו בעיה שעה כזאת מאוחרת, ואמא אומרת, מה אתם לא חוזרים? היא הייתה אצל סבתא זאתי, מה קרה לכם שאתם לא חוזרים וכל זה, ותחילה לקלל וכל זה, ומה אתה בן 16, אתה הולך לרקוד עם מאיה, אתה זה, אתה לא מתבייש, אתה זה, ואני אומר לעצמי, אז אמרתי לך, מה אני אגיד לה, שאני לא מוצא את האוטו?